עוברת בין בני המשפחות של המאושפזים. שם, בחדר 12, כך הם לוחשים זה לזה, מאחורי הפרגוד שוכב הרופא. נו, בטח שמעתם, הרופא שעבד כאן ונפצע קשה בעזה, וכעת הוא מאושפז במחלקה של עצמו, מחוסר הכרה. 31 במרץ, 5:30 אחר הצהריים. מבטן המסוק שהגיע מהרצועה מוצאים 3 פצועים. בין אלה שמקבלים אותם בחדר הטראומה נמצאת דוקטור שחר נגב, רופאה מרדימה. אני מתחילה לטפל בפצוע הקשה ביותר, שהודיעו שהוא מחוסר הכרה, ואני פותחת לו את הפה כדי לבדוק את החלל הפה לפני שאני מנשימה, ואני מבינה שהוא עוזר לי, הוא פותח את הפה כאילו כדי שאני אראה מה קורה בפנים. ועברה לי מחשבה בראש, איזה פצוע נחמד, הוא עוזר לי לבדוק אותו. התחלתי לקרוא לו, אתה שומע אותי, אתה שומע אותי, הוא לא ענה, ניסיתי ללחוץ לו את היד, אמרתי לו, תלחץ לי את היד, הוא לא לחץ. כמו תמיד, כשמגיע הפצוע מחוסר הכרה, נציגי יחידת רם 2 בבית החולים לקחו ממנו טביעת אצבע ושיגרו למערכת הזיהוי של צה"ל. משום מה, הפצוע לא זוהה. אבל מה שבאמת מדהים זה שדוקטור נגב עצמה לא זיהתה את הפצוע שטיפלה בו. הדוקטור עם החולצות המצחיקות, הרופא הבכיר מטיפול נמרץ, יואב ביחובסקי. הוא אדם חכם, שנון, הוא מורה טוב, הוא יודע להדריך תוך כדי ולהסביר, הוא מסביר למשפחה, הוא מסביר לה, והכל עם איזושהי קריצה הומוריסטית ונותנת תקווה. הוא איש מאוד אהוב, מאוד אהוב. זה הרופא הכי בקונצנזוס אצלנו במחלקה ובכלל אולי בבית החולים. תמיד עם חיוך, תמיד עם הומור, אבל כולם מכירים ויודעים שמאחורי ההומור הפראי והחיוך הנהדר וטוב הלב מסתתר איש מקצוע מהשורה הראשונה. טקס הענקה. קיבלת שוקולד. יואב, יש לו כוחות על. כוחות על במה? כוחות על ברפואה, כוחות על באנשים, כוחות על להצחיק אותך שאתה הכי למטה, כוחות על להיות בשבילך. הוא בן אדם של אנשים. ב7 באוקטובר, דוקטור ביחובסקי התגייס למילואים כרופא קרבי. הוא לא היה חייב, כבר בן 47, אבל התנדב. מאז הוא היה נכנס לעזה ויוצא ממנה לסירוגין. נלחם על חיי הפצועים בשטח, ואז חוזר למחלקה שלו בבית החולים ונלחם על פצועי המלחמה בטיפול נמרץ. בכניסה האחרונה שלו הספיק להיות 3 ימים בח'אן יונס. טיל נ"ט פגע ברכב המשוריין שהיה עליו. דוקטור יואב ביחובסקי חזר לסורוקה כפצוע ראש, ואף אחד לא זיהה אותו. ראינו אותו ממרחק של 20 סנטים פחות או יותר, כן? לא פחות ולא יותר, ולא זיהינו. והיו גם אנשים אחרים שמכירים אותו היטב. אני מניח שמהצד זה נשמע מאוד מוזר, אבל צריך להבין שכשפצוע מגיע בדקות או אפילו בשעות הראשונות, לפעמים קשה מאוד לזהות אותו. אני לא אכנס לגרפיקה, אבל קשה לפעמים לזהות אותו. אני עדיין חושב שזה סוג של איזה בלקאוט של המוח שלא היה מוכן לקבל את זה. הרופאים המשיכו עם הפצוע האלמוני לסריקת CT ומשם לחדר הניתוח. פרופסור ישראל מלמד, מנהל הנוירוכירורגיה, ניגש לעבודה, וגם הוא לא זיהה. אני לא הייתי לבד. צוות, זה מרתים, זה נוירוכירורג עוזר. פציעה קשה? פציעה קשה. הניתוח כבר התחיל כשדוקטור אדם צפרוב נכנס לסייע. הוא גם רופא מרדים וגם מתמחה בטיפול נמרץ. איך שאני נכנס לחדר ניתוח, בזמן שהם מנתחים אותו, אני בעצם מזהה את יואב. לפי איך שהוא נראה, ביום יום. אנחנו פה, אפשר לומר 24/7 ביחד. זה פשוט קפץ. לפי מה זיהית? לפי הפנים? לפי הפנים. הצד שלא נפגע. וב' לפי הגוף שלו. אנחנו פה מכירים די טוב אחד את השני. אתם מתלבשים יחד, נכון? נכון. כן. אז הוא ישר קפץ לעין. האדם התחיל להגיד לי, שחר, זה ביחובסקי. ואני אומרת לו, לא, זה לא ביחובסקי. שחר, זה ביחובסקי. אני אומרת, תסתכלי על האצבעות שלו, תסתכלי על הלסת שלו, תסתכלי על האף. ואני מסתכלת ואני פשוט לא רואה את זה, ואני אומרת לו, זה לא הוא, אני לא מצליחה לראות את זה. לקחתי לו את העיניים, שבדקתי כבר כמה פעמים קודם,
והסתכלתי על הצבע, וליואב יש צבע מאוד מיוחד בעיניים, יש לו צבע ירוק שאין להרבה אנשים, וזה היה אותו ירוק. ולאט לאט ההבנה פשוט חלחלה, וברגע שכבר הבנו שזהו, לא הבנו איך לא זיהינו אותו קודם. כי אין לי הסבר לזה למה לא זיהינו. ואז היה צריך לקחת נשימה עמוקה ולהתנתק מהמידע הזה ומהסטרס הזה שמתחיל לחלחל בפנים ופשוט לעשות מה שצריך לעשות. הידיעה פשטה בין הקומות. מחוץ לחדר הניתוח החלו להתאסף אחיות, רופאים, מנהלי מחלקות. הסגל הרפואי מקבל החלטה להודיע לאשתו ולא להשאיר את המלאכה הזאת לנציגי צה"ל. התלבטנו מאוד איך לעשות את זה. הביטוי הישראלי, דפיקה בדלת, שהפך להיות ביטוי נורא, מעביר צמרמורת, שוחחנו עליו בדרך אליו הביתה, והיה לנו ברור שאנחנו קודם כל מתקשרים. אז אנחנו מגיעים וממש מתחת לבניין, כשאנחנו מתקשרים לאסתר, לאשתו של יואב, ואומרים לה שאנחנו למטה, ושיואב נפצע, ושהוא כרגע בחדר ניתוח, ומבקשים רשות לעלות למעלה לדירה. זו הייתה שיחה כמובן קשה, והפוקוס היה שכרגע לא נשקפת סכנת חיים. התחלנו עם חצי הכוס המלאה, אך עם זאת מדובר בפגיעת ראש. לאחר 6 שעות, בחצות, הסתיים הניתוח. כולם המתינו למוצא פיו של פרופסור מלמד. אני אופטימי, זה מה שאמרתי. אני תמיד אופטימי, מטבע הדברים. כי אחרת? אחרת לא הייתי מתחתן 3 פעמים. באותו לילה עלתה איזושהי שאלה, האם נכון שאנחנו נטפל בו אצלנו? כי יש עוד יחידות בבית החולים, או אפילו בבית חולים אחר, ודיברנו עם הצוות שיש פה. המחשבה שהוא יהיה מטופל במקום אחר, היא הייתה יותר קשה לעיכול מאשר, אוקיי, אנחנו הולכים לטפל ברופא שלנו. כי הוא שמח עלינו ואנחנו שמחנו עליו, ואני חושב שאם היינו יכולים באופן תיאורטי לשאול אותו, אז לנו מאוד מאוד ברור שזאת הייתה התשובה שהיינו מקבלים, ולכן זאת הייתה החלטה. ומאפרת משהו פיקס לחייב. אז זאב, למה? זאב עם העיניים שלי. כי זאב זה משהו שמסמל אותי. כן? כן. זה חיה אינטליגנטית, חיה חזקה מאוד, ששומרת על כל הלהקה. אז אתה פה ראש הלהקה? חשבתי פרופסור קליין. פרופסור קליין הולך מקדימה, אני הולך מאחורה ושומר על כולם. כל מה שמתרחש משביל לחודש גם מגיע אלינו הביתה, ואינו זה הגיע אלינו הביתה, למשפחה. אנחנו משפחה. ביחו זה אח שלנו. איש מאוד יקר לנו. מאוד. זה דרמה. זה דרמה מאוד רצינית. הבעיה שלנו שאנחנו יודעים יותר מדי. אנחנו יודעים כמה קשה עם פגועי ראש, כמה זה פגיעה עם השלכות משמעותיות לתפקוד אחר כך. ויואב זה מישהו שאי אפשר, אתה לא יכול לא לדמיין אותו נמצא במחלקה, ואתה לא יכול לדמיין אותו שוכב במיטה. שאלתי מי יהיה מסוגל נפשית לעמוד ולטפל בו מבלי להתפרק. היו אחיות שאמרו שזה קשה להם מדי, שהן הן לא מפסיקות לבכות. הן אומרות שזה יהיה להם מאוד קשה. וזה מתקבל על הדעת, כי זה היה מאוד טרי ומאוד... וכמו שאמרתי, הוא מאוד אהוב. הגיע, ודוקטור יואב ביחובסקי, הוא עלה למחלקה. היו פה המון צוות, מלא רופאים שהוא עובד איתם. פשוט הופכים לאוטומט. מי שקשה לו בצד, והשאר מתפקדים כמו שצריך בצורה מקצועית, נטו. ושראיתי אותו אז, היה לי מאוד קשה לדמיין שהוא יחזור להיות מי שאני מכירה. שעות התחברו לימים, ימים לשבועות. החולה בחדר 12 עדיין מורדם ומונשם.
האבא, דוב ביחובסקי, שר לו את שיר הערש שהיה שר לו בילדותו. אם תרצה כוכב זהב, תקבל אותו מיד, ועכשיו תלך לישון. תישן. אנחנו חייבים להישאר אובייקטיביים. לשים את הרגשות בצד שאנחנו מטפלים בו, ואם צריך, אחר כך לנשום, להתפרק, לדבר אחד עם השני, אבל שמגיעים אל יואב, להסתכל אליו כמו כל חייל אחר שמגיע אלינו, או פצוע אחר שמגיע אלינו, ולעשות את הכל באותה מידה. לא להגזים בטיפול, ולא להפך. ויואב, ברוך השם, קרא שוב את כל הפרקים בטיפול נמרץ, ועשה לנו את כל הסיבוכים עלי אדמות, העמיד אותנו בהרבה ניסיונות. אני חושבת על איך הוא היה מטפל באירוע הזה, ועל כל הדברים שהוא לימד אותי, ומה צריך לעשות עכשיו, ולוקחת אוויר ועושה את זה, יחד עם שאר החברים שלי המדהימים, והמשפחה שלו. אם צריך מתפרקים אחרי זה יפרק? אין סוף. באמת? כן. חשבנו שרופאי טיפול נמרץ מחושלים ועמידים להכל. ואם זה לא ייגע לנו בלב, אנחנו לא האנשים הנכונים. על אחת כמה וכמה שאנחנו מטפלים בחבר הכי טוב שלך. כאילו, אני מטפל בחבר הכי טוב שלי. פרופסור מלמד שניתח אותו מגיע לבקר כל בוקר. אחרי 3 שבועות, תגובה ראשונה. לוחץ? לוחץ? לוחץ. לוחץ. תלחץ עוד פעם. עוד יומיים חולפים. ביחובסקי פקח עיניים, אך אינו מגיב. מעניין אם הוא מסתכן והוא בוחן איך אני הגעתי לסיטואציה שאני שוכב פה, והם שואלים אותי מה שלומי. כאילו, משהו במבט שלו הרגיש כאילו משהו בתוכו רוצה לזעוק החוצה ולא מצליח. הוא בהכרה עכשיו? הוא לא בהכרה מלאה. זה לא דברים שקורים בבת אחת. אני לא יודע באמת להגיד לך מה יהיה התוצאה. אני אופטימי. לדקדק בדיוק בניואנסים, מה זה תחזית טובה, מה הוא ידע לעשות, מה הוא לא ידע לעשות. אני לא יודע להגיד את זה בשלב הזה. אתה לא יודע לומר אם הוא יוכל לדבר. אני לא יודע להגיד את זה כרגע. זה מתחיל להתגנב החשש שהוא לא יחזור להיות דוקטור יואב שהכרתם. החשש הזה תמיד שם, אבל אנחנו מסתכלים על ההדמיות, אנחנו גם אומרים לעצמנו בהומור, שהוא כלי הכרחי בסיטואציות האלה, שיואב בתור בחור סופר אינטליגנט התחיל עם המון ספר, אז זה בסדר גם אם הוא ירד כמה מדרגות. חודש חלף מיום הפציעה. דוקטור אדם, שהיה הראשון שזיהה, זוכה להיות גם הראשון לזהות את התפנית. הוא כונן שלי בטיפול נמרץ. הוא היה זמין 24/7, הייתי שולח לו הודעה זמין, הוא היה תמיד רושם לי תמיד. הבנתי שהוא חזר לעצמו אחרי שהלכתי לו את הוואטסאפ הראשון. ו... 35 ימים מאז שהורד מהמסוק. דוקטור יואב ביחובסקי משתחרר היום מטיפול נמרץ. כולם משתמשים בביטוי מלח הארץ, אתה מבחינתנו הפלפל. הפלפל של היחידה, אנחנו לא יכולים בלי לקבל את הפוש של האנרגיות שאתה נותן לנו, שהוא כל כך חשוב. כשיהיה לך משעמם, תקרא מה החבר'ה כתבו לך. את זה אתה תחבק כל לילה שם בשיקום. ואנחנו מחכים לך כי אתה חייב פה להרבה אנשים תורנויות. הרבה מאוד. את הנאום שלך תגיש את החוזר, בסדר? סוף. יפה, שלום. אני מאוד שמח לפגוש אותך היום. אני שמח גם לפגש. 6 שבועות שהוא בבית לוינשטיין. אימוני מוטוריקה, התעמלות לתפיסה ושיפור ההגייה. אבל
עובד קשה, מתקדם מהר. אתה זוכר את הרגע שהבנת שאתה שוכב בטיפול נמרץ? היו לי כל מיני הזיות בהתחלה, שהטיפול נמרץ הוא על אונייה, שהשעת לשם, חוזרת לפה. לקח לי זמן להבין איפה אני. אחרי שהבנת שאתה בטיפול נמרץ ואתה מתחיל לזהות פרצופים, אתה יכול לשחזר? זה עולם מאוד מוזר בהתחלה. זה קצת כמו בובה. כי אתה רק קולט ואתה לא מסוגל להגיב? איך הייתה הרגשה להיות מטופל על ידי הצוות שלך? זה באמת צוות טוב. הם כל הזמן אומרים, אל תשכח, אני האחות, אני הרופא, אני המטפל, הכל בסדר. כי הם אמרו לך את זה, כאילו, תהיה רגוע, עכשיו אנחנו מחלקים את ההוראות? אנחנו מחלקים, זה מה שאנחנו עושים. למה אתה מדבר חלש? תראה ימין. עוד חצי חולה, ושתיים, יש לי מיתר כל אחד שהוא חצי משותק. והריאות נפגעו מהרפשים, מהחום, מהעשן. האם ביקשת לראות את ה-CT ראש? כן. מפחיד. זה מפחיד. בימים הראשונים הם אמרו את זה לאשתי. שלא ברור אם אני אהיה, שלא ברור אם אני לא אסיים צמח. איך אתה רואה את העתיד? אוי, לחזור הביתה, לאכול כמו בן אדם דברים רגילים, להיות אבא, לחזור לעבודה. אתה תחזור לטיפול נמרץ. כן. זה עבודה מדהימה. זה חיים מדהימים. בהצלחה, כתבת ההמשך תהיה כשאתה חוזר למחלקה. אמן.